תתחילי. אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות, את פנויה? מה צריכה זמנה? לא, אני רוצה זה, ממש לשאול אותך שאלות. למה זה מצלמה? אני רוצה שתעני לי על כמה שאלות שדי מעניינות ככה גם את הלקוחות, גם את הצופות שלך בערוץ, שכל פעם ככה נשאלת שאלה כזאת או אחרת, והחלטתי שנעשה להם משהו בכיף שתעני. תודה שאת מודיעה לי שאני יכולה קצת לשים אודם, לראות שאין לי קוטג' על השיניים. לא צריך, אלי, לא צריך. סבבה. תשאלי אותי. כן, אפשר? כן. טוב, אז אני, שנייה, אני אעמד את המצלמה לחצובה, ואני רוצה להתמקד בשאלות. היי בנות, סרטון די מוזר הולך להיות, אבל בואו נזרום ונראה לאן נגיע. כן, תזרמי, מה? אני זורמת איתך תמיד, לא? יאללה, בואי נתחיל. יאללה. אז חכי שנייה. אז את איתי, חלי? אני איתך, אבל אני גובעת ברעב. איזה עיתוי יש לה תמיד לתפוס אותי. בסדר. זה הטבעיות של הדברים, לא? כן, טוב, אני איתך. בא לי ככה לשאול אותך כמה שאלות, ותזרמי איתי. כאילו, רעיון אישי כזה. רעיון אישי, תזרמי איתי. רגע, אין לי קוטג' על השיניים? עוד פעם קוטג' או אודם או קוטג'. נת, מה אני אעשה? יש לי פה מעוות. זהו, הנה, בסדר. יאללה, אני איתך. יאללה, תהי איתי. כן. ותזרמי עם כל שאלה. בסדר. טוב, יאללה. חלי, רציתי לשאול אותך, מה תפיסת העולם שלך? מה זה, שיחה פילוסופית? תזרמי, תזרמי, מה תפיסת העולם שלך? מה תפיסת העולם שלי? קודם כל אמונה בבורא עולם, שזה בעצם נותן לי את כל הכוח, והגשמה עצמית בעולם הזה. שאני לא אהיה ככה בת 80-90 ב... שאת מתקרבת לגיל הזה כבר. בסדר, ושאני אתחרט שלא עשיתי את זה וחלמתי על זה, כאילו באמת להגשים את עצמי בעולם הזה. מה גרם לך לפתוח את הערוץ הראשי שלך? אני מטבעי מאוד רגישה, אני לא יכולה להכיל כאב, באמת זה נוגע בי, אני יכולה ישר להתפרץ בבכי, ולא משנה שאני לא מכירה את האנשים. וכל השנים אני מקבלת כל הזמן שאלות וסיפורים מבנות שמאוד קשה להן בתחום ופורשות מהתחום, ואימהות חד-הוריות ובנות שהשקיעו את כל הכסף שלהן בלימודים וחומרים, ולא מצאתי ביוטיוב סרטון שבאמת מסביר את העבודה. תמיד ראיתי סרטונים ביוטיוב עם מוזיקת רקע כזאת נעימה ו... חצי מהעבודה הם לא מראים, ואמרתי, אוקיי, אני אתחיל עם משהו קטן, ואם יהיה לזה ביקוש וירצו לשמוע, אז אני אמשיך. וזה כל כך התפרץ במשך השלוש שנים האלו, שאני מרגישה כאילו יש לי איזשהו חובה כל יום לצלם משהו ולהסריט ולערוך ולעלות ליוטיוב ולהיות שם בשביל הבנות, וכל פעם שהן רושמות לי גם משהו, אז אני מרגישה שהלב שלי, מה זה מתמלא? אני מרגישה כל כך שמחה שבאמת, באמת עזרתי. וזה הכי כיף להיות בצד שנותן, ולא בצד שמקבל, אלא ההרגשה הזאת שאת נותנת, היא ממלאה אותך, היא פשוט ממלאה אותך. ובאמת מאותו יום שהתחלתי לעשות את זה, אני פשוט חולה על זה, אני פשוט אוהבת את זה. ואני מסריטה כמו שאת רואה, הרבה מאוד סרטונים, כל פעם שיש איזה משהו וזה, ישר אני רוצה, וזה עוזר, זה עוזר להרבה מאוד בנות, כי הן רושמות לי בתגובות. עכשיו, יש שיחות שאני מנהלת עם בונות ציפורניים מכל הארץ. עולה השאלה, מה יוצא לך מזה? יש רמיזה למחירות של מוצרים שאני בעצמי מוכרת בפועל, ואת בעצם מרוויחה פה. המטרה האמיתית שלך היא לעזור, או אלא רק למכור?
קודם כל הייתי אומרת בשאלה, הייתי עונה על שאלה כזאת, זה אני מוציאה יותר כסף מאשר אני מרוויחה, אם אני מרוויחה פה משהו בכלל. כי לקנות מצלמות זה עלה בסכום של בערך 15,000 שקל. יש כאן מצלמות לבלוגים, מצלמה שמצלמת אותי, מצלמה שמצלמת כאן את הידיים של הלקוחות, עוד מצלמה מקצועית חדשה שקניתי, תאורה, מיקרופונים, חצובות, שלוש חצובות, כאילו, וזה רק ההתחלה. כשאני הולכת עכשיו לעריכה, אחרי הצילומים של כל הסרטונים, כשאני הולכת לעריכה, אז מדובר על תוכנות מאוד יקרות, מחשב שהוא חזק מספיק לשאת את כל הסרטונים, את כל העריכות והזיכרון והכל. זאת אומרת, בגדול, כרגע, כל כך הרבה כסף הוצאתי כאן ביוטיוב, שהשאלה הזאת בכלל מיותרת ממה אני מרוויחה, אולי נשאל מה אני מוציאה. ואני עושה את זה באהבה. דבר נוסף, אני לא נתקלתי בבונת ציפורניים, אני לא יודעת למי נסתכל, אני לא נתקלתי בבונת ציפורניים שחושפת את כל הסודות שלה בחינם, בחינם, כל הסודות שלה, בניית ציפורניים, ציפוי ציפורניים, לק ג'ל, איך למרוח ג'ל, איך שלא יהיה התרוממות, איך לעבוד עם מכחול, אני יכולה להמשיך קישוטי ציפורניים, אני מוותרת על סדנאות קישוטי ציפורניים ומלמדת אותם ביוטיוב, ואני לוקחת בחשבון שבנות לא יבואו אליי ללמוד אצלי, כי אני מראה את הכל, אני חושפת הכל, לא משאירה כלום אצל, לא משאירה כלום אצלי. לעצמי, חוץ מדברים של, נגיד שאני לא רוצה שחובבת ציפורניים תלמד מזה ולא תלך באמת ללמוד כמו שצריך בבית ספר, אלא באמת אני נותנת את הכל. מעבר לזה שאני נותנת את הכל, אני גם עושה כאן הגרלות, ואני גם נותנת כאן מתנות, ואני נותנת כסף, ואני נותנת מוצרים במתנה, בחינם. וכל הדבר הגדול הזה, איך אפשר לבוא ולהגיד כאילו שאני מרוויחה מזה, שאני עושה את זה בשביל כסף? אז נכון, כן, יש מוצרים שנמכרים, אבל התכלית, הבסיס, זה התחיל ממשהו טוב, מלעזור. ואני מאמינה במשפט שאת נותנת, את מקבלת פי אלף בחזרה, ואני מקבלת המון. אני מקבלת המון תמיכה והמון אהבה, זה שווה הרבה יותר מכסף. שמישהי נכנסת מתחת לסרטון וכותבת לי, רחלי, אין לך מושג, חזרתי לתחום בגללך. רחלי, אין לך מושג, עכשיו אני מבינה את הבעיות שלי. רחלי, תודה, עכשיו אני יודעת איך למרוח את הלק מבלי שילכלך לי את האור. כן, אני מרוויחה, אני מודה, אני מרוויחה. זה הרווח הכי יפה ונקי וטהור שהצלחתי להשיג בערוץ הזה. וזהו, ואין לי מה להגיד, זאת האמת, זהו. אפרופו ערוץ, יש לך עוד ערוץ, ולוגים. כן. שם את מדברת על לקוחות, מספרת סיפורים לא תמיד נעימים, שקוראים לך עם לקוחות. את לא חוששת מזה שזה ייראה לא טוב, לקוחות, לדבר עליהם בצורה גלויה כזאת? לא, כי אני חושבת שהן ראויות לגינוי, על מה שהן עושות. כי קודם כל פתחתי את ערוץ הוולוגים שיכירו אותי, שאני קצת יותר חופשייה בערוץ הוולוגים, אני בוכה שם, אני עושה כל מיני דברים, אני גם מראה את האהבות שלי, איפור, פסמים, כל מיני כאלו דברים ככה שיכירו גם את האישיות, לא רק את רחלי, היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון. שם אין מי שעוצר אותך בדיבור, בקיצור. כן, אני יכולה, שם חופרת, אני לא חופרת. חופשית. אני מדברת מה שבא לי, ואני יותר חופשייה, ואני יותר פתוחה, ואני גם מצלמת בחוץ יותר. ואת המקצועי השארתי מקצועי נטו. עכשיו, מהמקצועי, לא תמיד את יכולה לדעת על האישיות שמסתתרת. אולי היא עושה הצגות, למרות שאי אפשר לעשות הצגות שלוש שנים. לכן אמרתי, בוולוגים אני יכולה לעשות מה שבא לי.
ויכולות גם להכיר אותי קצת יותר טוב. אז זו הסיבה שפתחת את ערוץ הבלוגים? זה הסיבה הראשונה. עכשיו, לשאלה שלך, למה אני מדברת על לקוחות? כי אני חושבת שהן ראויות לגינוי. לא יכול להיות שלקוחה, וזה קרה היום בבוקר, לא יכול להיות לקוחה שתקבע תור, אני אכניס אותה והיא לא תגיע. לא יכול להיות שלקוחה תחסוך לי את האבנים, תלך לקנות אבנים בשוק הכרמל, תבוא אליי ותגיד לי, אני לא צריכה לשלם לך שקל לאבן, הנה הבאתי שקית של אבנים. לא יכול להיות שלקוחה לא תגיע לתורים שהיא קבעה. וכל כך עוד הרבה מאוד סיפורים שזה פוגע, סליחה, כאילו מה, סמרטוט רצפה? מה קרה פה? לא לבונת ציפורניים, לא למאפרת, לא לקוסמטיקאית, לא לספה, אני לא מרשה שיתייחסו אליי, אני מכבדת את עצמי וחשוב לי שיכבדו אותי, אבל אני צריכה לכבד את עצמי. אם אני לא מכבדת את עצמי, אף אחד לא יכבד אותי. ולכן אני חייבת לדבר על זה. אני אומרת לך, לפעמים אני מרגישה סוג של שליחות. אני יודעת שזה נשמע אולי סוג של מתנשא כזה וזה, אבל אני באמת מרגישה שיש לי המון מה לתרום. יש לי הרבה מאוד ניסיון, מעל עשור בתחום. יש לי ניסיון בעבודה, יש לי ניסיון עם לקוחות, יש לי ניסיון עם אנשים. ואני לא חושבת שמגיע לבעל מקצוע שיזלזלו בו. זה לא שוק פה. זה ממש לא שוק פה. והסיפורים שאני מספרת זה בדרך כלל הלקוחות, שקודם כל אני לא מזכירה את השמות שלהם. אני אף פעם לא אבייש אף אחד, גם אם היא תפגע בי, אני אף פעם לא אזכיר את השם שלה. אז קודם כל אני מספרת על מישהי בעילום שם, אבל המטרה שלי לספר על מישהי שאם בונה ציפורניים, יושבת בבית, ומישהי כזאת תעשה לה, היא לא תפקה כמו שאני בכיתי שעשו לי את זה. אלא היא תזכור את הסיפור שלי, והיא תתחזק ממנו, והיא תהיה מוכנה ללקוחה הזאת שתגיע אליה. והיא תדע מה להגיד לה, ואיך להתנהג ומה לעשות. זהו. עכשיו יש לי שאלה. יש לך הרבה שאלות. כן, אני צריכה שתשתפי פעולה. אני הולכת באמת לשאול אותך את כל השאלות שרק מפריעות בשיחות שלי עם הבנות. את בטוחה שיצא מזה, בסופו של דבר סרטון, אני גם אוכלת, את, ואני גם עובדת. בסדר, פעם היית משגעת אותם עם לאכול צ'יפס ודברים, היום זה דברי בריאות. כן, זה קצת יותר... אז זה לא מפריע. מה שרציתי לשאול אותך, זה משהו שקצת לא מובן. למשל, את עושה סרטונים ביוטיוב על בניית ציפורניים. מהתחלה ועד הסוף, ואת ממשיכה כאילו בדרך שלך לעמוד על זה, להחסיר איזה שלב מסוים. למה את מגרגמת? דברי חופשי. להחסיר שלב מסוים בבנייה, שזה למעשה מאוד מפליק, כי ביוטיוב יש מלא סרטונים שמראים את כל השלבים. כן, אני יודעת. אז למה דווקא את בוחרת לא להראות? כי אני חושבת שזה לא נכון ולא בריא. קודם כל אנחנו מקושרות למשרד הבריאות. וחשוב מאוד להבין את העבודה שאנחנו עושות. אני יודעת שהרבה כועסות עליי, חובבות ציפורניים שנכנסות, הן מאוד נעלבות מזה שאני מתייחסת רק לבונות ציפורניים, וזה לא נכון, כי יש הרבה סרטונים בערוץ שלי שמתאימות גם לחובבות וגם למקצועיות. לדעת למרוח לק נכון זה לא רק לבונת ציפורניים, לדעת לעשות קישוטי ציפורניים זה לא רק לבונת ציפורניים, לדעת לשייף נכון ולעצב ציפורן זה לא רק לבונת ציפורניים, זה קודם כל. אבל חובבת ציפורניים חושבת שזה מאוד מאוד פשוט לקחת דבק, אבקה, נוזל ולהתחיל לעבוד. היא לא מבינה איזה סכנות יש כאן. ואחד הסרטונים המאוד מאוד חשובים שיעלו בקרוב, אני מחכה לבונת ציפורניים שתגיע לכאן, זה סימן מסוים בציפורן שמעיד על סרטן. וזה חובבת ציפורניים לעולם לא תדע. היא תעשה לה מה שהיא תעשה לה, מבלי להתייחס, ומחובתנו להגיד את זה ללקוחה. אם יש איזשהו סימן בציפורן, איזשהו משהו שהוא לא בסדר, חובה שלנו, שאנחנו מטפלות לה בציפורן, להגיד לה, תקשיבי, את חייבת ללכת לרופא, היום, עכשיו, לא אתמול ולא מחר, עכשיו. ודברים שקשורים לחומרים, אנחנו עובדות עם חומרים כימיים. אני לא חושבת שזה נכון ללמוד מהיוטיוב, אני לא חושבת שזה נכון ללמוד מסרטונים, אני חושבת שצריך ללמוד, ללכת וללמוד בצורה חכמה את התחומה שתעשי עם זה, זה עניין שלך. אז יש בנות שעושות את זה בארץ ובעולם, אותי זה לא מעניין. אני לא מוכנה לתת את זה
את השיעורים, והרבה אומרות לי, תעשי לנו סרטון בנייה מההתחלה ועד הסוף, ולמה את לא עושה, זה לעולם לא יהיה. זה, אני יותר מנתבת לבנות שמתקשות. זאת המטרה של הערוץ, לעזור לבנות שמתקשות בתחום, ולא ללמד אותם את הבניית ציפורניים. לכן אני עומדת על זה, וזה לא יהיה. עכשיו יש לי שאלה שדווקא אותי מאוד מאוד מסקרנת. הכל מסקרן אותך, הכל. לא, פה דווקא מאוד מסקרן אותי. אבל זו שאלה שאני באמת מקווה שלא תיפגעי שאני שואלת אותה. אם את אומרת את זה, זה אומר שאני כבר צריכה להיפגע. ברגע שמתחילים משפט, אבל אל תיפגעי מעל זה, יאללה, שחררי. לא, כאילו לא להעליב או משהו. לא, אני בטוחה שלא. אבל יש קטעים שאת מתבטא בשפה לא נכונה. כן. ואני מתקנת אותך. ואת בוחרת לחזור על הטעויות האלה ולא לתקן את זה. זה מה? זה מה? זה נראה לך בסדר שמתקנים אותך בשפה נכונה ואת בוחרת לחזור? קודם כל או היית... במשפטים המצחיקים שאת בוחרת לפרט דברים? קודם כל הייתה אחת הצופות שלא מזמן כתבה לי על איזה סרטון שהעליתי, את יודעת שאת לא מדברת טוב עברית? עכשיו, זה לא מעליב אותי, אז רשמתי לה כאילו, וזה הפריע לך לצפות בסרטון? כאילו, שאלה לגיטימית, אוקיי, את לא מבינה, אני מדברת לא יודעת מה, פורטוגזית, זה הפריע לך להבין את הסרטון? היא לא ענתה לי, חבל, אני אוהבת דיאלוג. אז זה לא מפריע לי, חוץ מזה שאני חושבת שאם אנחנו מדברות על שתינו לבד ולא על הצופות, כי הצופות מכירות אותי והן מבינות אותי והן צוחקות יחד איתי, או שאולי אני אתחיל איתן. המשפטים שלי מצחיקים כי אני לא אוהבת לדבר כמו מורה. אני לא אהבתי את המורות בבית ספר שלי. המורה הזאת שיוצאת ממנה, כי אין מה לעשות, אני לא אהבתי את זה. ולא יכולתי ללמוד כשהיא מורה. ואני חושבת שמישהו שצריך ללמד, צריך להעביר את הלימוד שלו בדרך שקודם כל שהיא גם קצת מצחיקה והומוריסטית, כי אז אנשים לא נרדמים וכיף להם לשבת ולהקשיב, וגם אני חושבת שזה קליט, זה קליט הרבה יותר. כשאני אומרת, אני לוקחת מכחול בניית ציפורניים ואני אומרת לבנות שצופות בי, צריך להניח את הכדור ואת שולטת בו ולא הוא בך, על זה את מדברת? על שליטה אני לא מדברת עכשיו, אוקיי. כי זה אחד האהובים עליי. אז כשאני אומרת משפט כזה, זה מאוד כן, מאוד למשל, מובן. אבל כן, למשל בטן הריון, רגע, או רגע. כל הדברים האלה. רגע, רגע. אני נותנת לך רק דוגמה אחת קטנה. לגבי הדבר הזה שאני כל הזמן אומרת וחוזרת על זה בסרטונים, את שולטת בו ולא הוא בך וכולי. כי מה קורה כשלוקחים אבקה ונוזל, זה כמו בצק. את צריכה לדעת את המינון הנכון כדי לפסל את הציפורן, כמו שצריך לדעת את המינון הנכון בין קמח לבין, לא בצק, קמח לבין מים, נכון? מים שמים, כן. שקט, אז שקט, אני עושה גות טעימות, אז למדתי כבר. אז ברגע שאת יודעת לחבר בין החומרים, אז יוצא לך בצק שחבל על הזמן, הוא תופח כמו אישה בהיריון. וברגע שאת לוקחת כדור אבקת הקריל ונוזל הקריל ואת שמה והוא מתפשט לך על הציפורן או שהוא מתייבש לך ואת לא מספיקה לפסל אותו, את לא שולטת בו ואת צריכה להגיע למצב שאת שולטת בו. אני לא יכולה לדבר כמו מורה, אף אחד לא תבין, אז אני חייבת להשתמש לפעמים בשפה כזאת שמצחיקה. לא, זה לא מושגים, זה דברים מצחיקים. זה כמו שאני אומרת להם על הקטר, תחשבי שאת בהיריון, בטן כלפי הלקוחה, ואז הן תופסות, ואז הן יודעות את זה. עכשיו, בקשר לעברית הלא תקנית, אני חושבת שאת עברת במהלך ה-15 שנה אלו תהליכים מאוד משמעותיים, ואת הכרת אותי, וזו השפה שלי. אז לפעמים במקום שלוש, אני אומרת שלושה. כאילו אני רוצה לשחק אותה, אז אני אומרת שלושה, ואז מיד אני שומעת אותך דינג, שלוש חלי. ולפעמים זה, אני לא חושבת, המחשבות שלי לפעמים יותר מהירות, לא שאני מתרצת, אבל לפעמים, מה לעשות?
ולי אין בעיה עם זה. אבל אני חושבת שלמי שיש בעיה, הוא לא חייב לשמוע אותי. הוא לא חייב לשמוע את העברית הלא תקנית שלי. אבל אין מה לעשות, זאת אני. זאת אני, אני כזאתי. וזהו, ואין לי מה להוסיף יותר. ואני לא מבינה מאיפה את מביאה לי את השאלות האלו. לא, זה שאלות שמאוד, את יודעת, מעניינות ונשאלות. ותתני עליהן תשובה. אני נותנת. יפה. אחת השאלות שאני באמת רוצה לדעת, יש ביוטיוב תגובות, לפעמים טובות, לפעמים לא. איך את מתמודדת עם תגובות לא נעימות בערוץ? תראי, קודם כל אני לא מוחקת. בעיניי כל תגובה שווה. למה? כי אם מישהי או מישהו ישב וצפה בסרטון שלי עד הסוף וטרח לרשום לי תגובה לא נעימה, סימן שהיה אכפת לו. כי אם לא היה אכפת לו מהסרטון, הוא פשוט היה יוצא ממנו אחרי שתי דקות. אז אם הוא צפה בו והוא הטריח את עצמו והוא רשם תגובה, אז אני מבסוטית, זה סבבה. חוץ מזה שאני לא מחפשת ערוץ שכל זה אני אוהב אותי, ואלופה, ולבבות. אני אוהבת גם ביקורת, אני אוהבת דיונים, אני אוהבת לדבר. לא חייבים להסכים איתי, אבל אני אוהבת לפתח את זה, את הנושאים, כי מבחינתי זה ערוץ, ולא ערוץ של מחמאות ופרגונים כל הזמן. ואני מודה גם על זה כמובן. מה הייתה השאלה שלך? את יודעת שיש גם תגובות שאומרות שאת קצת משתחצנת. גם אני, התגובה שלי הייתה גם כזו. שאת מתפלצנת ושאת מחזיקה מעצמך. תראי, אני כן מחזיקה מעצמי, אני מכבדת את עצמי ואני כן מחזיקה מעצמי, אבל אני לא מתנסית. אני מעולם לא הייתי מתנסית, אני הבן אדם הכי פשוט שיש. אפשר גם לראות את זה כאן אצלי בעסק. יכולתי לשים פה שנדלירים ולשים פה זכוכיות ולשים פה חבל על הזמן. הכל פשוט וצנוע ועממי, כדי שמישהי בחוץ לא תפחד להיכנס לשאול כמה עולה כאן בנייה, כמה עולה כאן לאנג'ל. אני הכי פשוטה ואין לי שום בעיה לשים פה שנדלירים ולשים פה הרבה יותר מפואר. אבל אני לא כזאת מטבעי. אבל מה שאלת אותי? שאלתי אותך. אם את, איך את מתמודדת לגבי עם התגובות לא הלא נעימות? אז קודם כל אני לא באמת, יש דברים קודם שמעריצות אותך. אז קודם כל אני לא מוחקת אותם. לא, אני לא חושבת שהבנות מעריצות אותי. הן מעריצות את הנתינה, את הכוח ואת הידע. אישית אותי הן לא מעריצות, הן באמת מעריצות את כל מה שהן מקבלות, וזה מובן. לגבי תגובות לא יפות, אני יכולה לתת לך שניים שקיבלתי, שהן היו מאוד חמורות. שתיים שקיבלתי. את רואה, זה לא כזה מזיז, אבל את עושה את זה לפעמים בצורה כזאת שאני כאילו אני נבהלת, כאילו אמרתי משהו לא בסדר, אז אמרתי שניים, מה קרה? לא קרה, זה פשוט שתיים, שתי תגובות. בסדר, מקבלת. אז ככה, אני שוכבת איפה הייתי. אז אוקיי, שתיים. אז התגובה הראשונה שהייתה בעיניי מזעזעת, מזעזעת. בערוץ הוולוגים עשיתי סרטון על התיק שלי, מה יש בתוך התיק שלי, ונכנס לשם בן, גבר, נער, בחור, או שזה שם בדוי וזה בעצם בת, ואת יודעת, ואני מוציאה ואני מראה המפתחות שלי והשפתון שלי ומה יש לי שם, יש לי שם עוד כל מיני סוכריות שלי, ואז הוא רושם לי בתגובות למטה, ואיפה הוויברטור? וואו. אני הסתכלתי ככה, לא מחקתי, ואני הסתכלתי ככה, פשוט לא עונה, לא מגיבה ולא מתייחסת, כי זה לא שווה התייחסות. אבל בסדר, אם רשמת, סימן שאהבת לראות את הסרטון הזה, סבבה. והייתה עוד אחת שנכנסה והשימה אותי שהבייבי שלי, הבייבי שלי שעבדתי עליו כל כך הרבה זמן, אפשר לקנות אותו באלי אקספרס, ושמת חותמת עם השם שלך. וואי, גמרה אותי לגמרי, וזה היה שנה שעברה לפני יום כיפור, ויכולתי לענות לה, ענתי ברמות שאת לא מבינה. לא ברמה, לא בהתייחסות לא יפה, אלא באמת לענות לה על כל מה שהיא אמרה בצורה כזאת שהיא תתבייש בכלל שהיא חשבה דבר כזה. אבל זה היה לפני יום כיפור,
והעדפתי להגיד לה שאני סולחת לה, כי היא ניתחה שם את התגובה שלה לדבר כזה, וזה היה מאוד משפיל ומעליב. אבל אני מודה לאלוהים שאני חזקה, והחיים חישלו אותי. ואני פשוט הסתכלתי על התגובה ובחרתי לענות לה בתגובה שאני סולחת לה. אנחנו ערב לפני יום כיפור, ומי שמבייש את חברו, מי שפוגע בחברו, אין לך מה להתפלל השם, אין לך מה לצום ביום כיפור, אין שום סליחה ומחילה, ובטח שזה נעשה בצורה ציבורית. אני מציעה לך שתתנצלי על מה שאת אמרת, כי כל הדברים שלך שבועים, אם את רוצה אני אסביר לך אותם, אבל אני מוכלת לך לפני יום כיפור על מה שאת עשיתי. והיא נכנסה שוב, ונכנסה בי יותר חזק, והשארתי גם את ההודעה שלה, ולא עניתי לה, פשוט היו שם בנות שהגיבו לה ובאמת אמרו לה את לא נורמלית ואיך את מדברת ככה וכולי, אבל את יודעת, לפעמים זה סתם קנאה ולפעמים זה סתם שנאה. אני לא יודעת מה מביא אנשים להגיע למצב כזה. אני חושבת שזה לא נותן שום דבר, זה לא נותן, זה רק פוגע בנשמה שלך שאת מדברת ככה ואת מתנהגת ככה לאנשים. זה רק פוגע בך, זה לא פוגע בצד השני, כי במקרה הזה היא נתקלה במישהי של זה לא מזיז לה. יכולתי למחוק את ההודעה שלה, שאף אחד לא יראה, זה ממש לא מעניין אותי, זה נשאר שם. זה, אני כבר לא זוכרת באיזה סרטון זה היה, זה היה שנה שעברה, העליתי איזה סרטון לחג על קישור, לא זוכרת, אבל זה שם. אז כן, אני מקבלת לשאלה שלך, אני מקבלת תגובות לא נעימות לפעמים, זה בסדר, אני לא מוחקת, אני לא מתייחסת, ואני ממשיכה קדימה. אז את לא פוחדת לחשוף את עצמך ביוטיוב? לא, אני לא פוחדת לחשוף את עצמי, כי זה האמת שלי, זאת אני. מה יש לי להסתיר? את זה שאני בוכה שהבן שלי מתגייס? את זה שאני בוכה מאושר שאני אוכלת ארוחת טעימה? את זה שאני בוכה שאני מתחילה דיאטה? את זה שאני אוהבת איפור? את זה שאני אוהבת טיפוח? את זה שהלכתי לעשות מיקרו גבות? את זה שעשיתי אייליינר קבוע? להפך, הדברים האלו דווקא יכולים לעזור לעוד בנות. המקום הזה של החשיפה שלי, לדעתי, יכול לפתוח הרבה מאוד דברים, ולי באופן אישי מאוד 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 כיף לעשות את זה. אז עכשיו, אחרי שכל השאלות שנשאלו, ברוך אני מקווה השם. שבאמת ככה היה כיף. איפה היה כיף? לי לשאול, לי היה כיף. לי ברור. אני אוהבת להביך אותך. כן, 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 כן. אני אוהבת להביך אותך, אז לכן לי היה כיף. אני מקווה שגם לך. אני מקווה מאוד שהבנות ייהנו מסרטון כזה. אני אשאל אותך אם יש לך איזה, את יודעת, מילת סיום לצופות בערוץ. מילת סיום. מה? לא, הייתי... את שלי, אני פגרתי פה בחשבון חשמל. לא, אני זוכרת על התאריך. מה, מה שאלת? סליחה, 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 סליחה. טוב, אני אעשה צנזורה בעריכה. מה, מה שאלת? לא, את לא נוגעת בסרטון הזה. טוב, מה שאלת? הוא מופיע בדיוק כמו שצילמתי אותו. טוב, מה שאלת? רציתי לשאול אם את רוצה להגיד מילת סיום לצופות בערוץ. כן, מילת סיום, סיימנו, פילוסופיה, סיימנו, כן, מילת סיום לצופות, אני מדברת תמיד על חוזק, ודווקא בנקודה הזאת אני הייתי רוצה לגעת, שהחוזק נמצא אצלכם, ותמצאו את הנקודה הזאת, ותאחזו בה, וממנה תוכלו לשאוב את כל הכוחות להתקדם קדימה. אני תמיד אומרת את זה בערוץ, אני לא יודעת איפה הסרטון הזה יהיה, בערוץ המקצועי, בערוץ הוולוגים, אבל בדרך כלל אני אומרת את זה בערוץ המקצועי, תמיד לא להתייאש, לא לפרוש, כי אני חושבת שזה הכי קל בעולם להרים ידיים בכל דבר בחיים, ולהיות חזקה ולהתמודד מול כל מה שבא לך, זה נותן לך כל כך הרבה דברים בעתיד. את לא תקומי יום אחד ותצטערי שלא עשית את זה, ולפי הסטטיסטיקה, מי שעזבה את התחום שאני עובדת בו, בניית ציפורניים, חוזרת אחרי כמה שנים, ולא משנה כמה זמן ייקח, בדרך כלל הן חוזרות, ולכן חבל. אז כל דבר בחיים שקצת קשה ואת רוצה אותו,
תילחמי, אל תוותרי, כי זה הכי קל בעולם להרים ידיים. מתי שאת מרגישה קשה, קחי עוד נשימה אחת ותתקדמי. לא לקחת נשימה ולהוציא. לקחת נשימה ולהגיד, אוקיי, אני עכשיו הולכת עם הנשימה הזאת קדימה. זה מזכיר לי שבטיפולי פוריות של ליאור, הבן הבכור שלי, הייתי צריכה לעשות בדיקת רחם, וזו בדיקה לא כל כך נעימה. ואני משתפת אתכם בזה. והרופא היה צריך לבדוק משהו, וזה לא היה נעים, וזה היה צריך לקחת בערך 4 דקות. והוא אמר לי, קחי נשימה עכשיו, ואמרתי, אוקיי, עכשיו הוא עושה לי את זה, ולקחתי נשימה, והוא אומר לי, לא להוציא אוויר, ואז הוא בדק את מה שהוא היה צריך לבדוק, ואני כפואה ככה, ואני לקחתי אוויר, והוא אומר לי, לא להוציא אוויר, רק מתי שאני אגיד לך, ואני מקשה שאני עומדת לי חלק, כבר שכחתי מה הוא עושה לי, ולא להוציא אוויר, ולא להוציא אוויר, ובום, הוא סיים. וכאילו, אני לוקחת את זה משם לכאן, ואני אומרת, תיקחו נשימה, איפה שקשה. התחלתם בתחום לא עובד, באה לקוחה, אליבה אתכם, השפילה אתכם. קחו את הנשימה הזאת, אל תשחררו. תמשכו עוד יום, עוד שבוע, עוד חודש. אתם לא מבינות איך הזמן עובר מהר, ואתם כבר זהו, אתם כבר שם, אתם שקועות, אתם כבר לא תזוזו מהמקום הזה. אז אם יש ככה מסר דווקא מאוד נחמד שיוצא מהסרטון הזה, שעוד פעם אני יכולה להגיד את הדברים האלו ולתת ככה חוזק לכל מי שצריכה קצת עידוד. עכשיו תגידי לי תודה, כי לא עצרתי אותך מלדבר כל כך הרבה. אוקיי, איך מסיימים את הסרטון? איך מסיימים את הסרטון? תודה בנות שצפיתם, כאילו אני לא יודעת אם בכלל יישארו עד הסוף לראות את הסרטון. אז אני אגיד לך תודה נתי על הרעיון המלווה והנחמד. אבל תודה לך על שיתוף הפעולה. כן. ועל הזרימה. כן, כן, למה לא? בכיף. אני באמת מקווה שגם אתם נהנתם בנות, ותחזרו לערוץ הזה עוד פעם. דווקא היינו מתונות, נתי, תודי, היינו מתונות. אני כן, אני השתדלתי, את יודעת. כן. טוב, אני יכולה להתחיל לעבוד עכשיו. We'll remember this as it is today in time. We both know you won't be mine.